שלום תלמידים, שמי אופרה והיום אנחנו נלמד ביחד את הסיפור של האח דניאל בהקשר רחב יותר. ובאמת הסיפור שלו, הסיפור שקרה ככה לפני יותר מ-50 שנה, עדיין מעניין ועדיין מעסיק ועדיין יש עליו ויכוח. ובואו ננסה להבין למה. למה הנושא הזה עדיין מעורר שאלה. וכדי להבין את השאלה שהוא מעורר, בואו נתחיל בכלל מהבקשה שהייתה לאיש הזה. וכדי להבין את הבקשה שלו, צריך קודם כל להכיר משהו שכבר לא קיים היום. ותראו מה זה הדבר הזה. יש לנו כאן שתי תעודות זהות נמצאות פה לפניכם. שתיהן תעודות זהות של אזרחי ישראל, תעודות כחולות, אם הדבר הזה הולכים לקלפי ומצביעים, אם זה אפשר עקרונית עד חוק הלאום, הן היו זהות לחלוטין בזכויות, בחובות, ופשוט אזרחות ישראלית. עכשיו, אנחנו רואים שמי שמקבל את תעודת הזהות הזאת, זה אנשים שנולדו בישראל, שההורים שלהם אזרחים, ונראה שההבדל היחיד בין תעודת זהות של אדם שהוא יהודי לתעודת זהות של אדם שהוא ערבי, הוא בסעיף הלאום. שבסעיף הלאום של יהודים כתוב יהודי, ובסעיף הלאום של מישהו שהוא ערבי כתוב ערבי. זה הכל, ויש עוד, אנחנו עוד מעט נראה איזה עוד אפשרויות יש לסעיף הלאום. אז קודם כל חשוב להבין את זה. אז יש לנו כאן שני דברים שונים. יש לנו אזרחות ישראלית שהיא חובות למדינה, זכויות מהמדינה, כל הדברים האלה, כדבר שיש לכל אזרח ואזרח, שזה ברגע שאתה אזרח המדינה, המדינה מחויבת לדאוג לך, מחויבת לכל הדברים כלפיך, ואתה כאן מחויב לשלם מיסים וכולי. אבל יש את סעיף הלאום, שזה משהו אחר, הוא לא קשור להיותך אזרח. זה שלב שני. אוקיי, אז זה דבר ראשון שחשוב להבין, כשרוצים להבין את הבקשה של האח דניאל. אגב, הסעיף הזה כבר לא קיים היום. הייתה טענה שהעובדה שרואים מראש מה הלאום שלך יכולה לגרום לאפליה, ולכן הוא כבר לא קיים, הוא מחוק, יש עליו נקודות בתעודות הזהות, או שהוא כבר אפילו לא קיים בכלל. עכשיו, הזכות להפוך למדינת ישראל היא לאו דווקא של יהודים לפי ההלכה, ואת זה חשוב להבין. ועכשיו אנחנו עוסקים, זה מחשבת ישראל, אנחנו עוסקים באמת בשאלת ההשתייכות לעם היהודי. ויש איזשהו בלבול בין העם היהודי, מדינת ישראל, איך הם מתיישבים ביניהם. אז קודם כל צריך להבין מי זכאי לקבל אזרחות בישראל. ומסתבר שמי שזכאי לקבל אזרחות בישראל אוטומטית, אני מדברת כאן על משהו אוטומטי, ברגע שאתה מגיע לארץ אתה זכאי להיות אזרח, זה לא רק ליהודים. למשל, אם יש מישהו שהוא נוצרי או מוסלמי, או נוצריה או מוסלמית, שנשוי ליהודיה, או מישהו שרק אבא שלו יהודי, גם הם זכאים לעלות ארצה ולקבל תעודת זהות כחולה, ולהיות אזרח ישראל לכל דבר ועניין מתוקף חוק השבות. וזה נעשה בחוכמה, כי צריך לזכור שמדינת ישראל נוסדה מיד אחרי השואה. השואה הסתיימה ב-1945, ב-1948 קמה המדינה, ומי שנרדף בשואה על יהדותו היו גם אנשים שבכלל לא חשבו שהם יהודים, וגם לא נהגו כיהודים, אבל ברגע שהנאצים ועוזריהם החליטו שהם יהודים, אז הם היו יהודים והם נקלעו לגורל המשותף הזה. ומדינת ישראל החליטה שהיא תהיה מקלט לכולם, לכל מי שנרדף על יהדותו, גם מי שהוא לא יהודי, אבל אם הוא קשר את גורלו עם גורלם של יהודים, אז הוא איתנו והוא שלנו. אז יש אנשים שבאמת הם פשוט נוצרים. שבמקרה מישהו התחתן שם, משפחה נוצרית, סבים, סבתות כולם, במקרה הזה מישהו התחתן משפחה יהודית, אבל כל הדודים הם הדומיננטים, הם באמת לא חשבו מעולם להתגייר, אבל מכיוון שכך הם עדיין, הם בהחלט זכאים לבוא ולעלות לארץ מתוקף חוק השבות, וחוק השבות הוא תשובה לחוקי נירנברג. מי שהנאצים הגדירו כיהודי ורדפו אותו על כך, יכול להתאזרח בישראל, ולכן חשוב להבין שאין קשר בין אזרחות ישראלית להלכה היהודית. אבל אמרנו שיש את סעיף הלאום, ואם בא מישהו שהוא
נשוי ליהודיה מהולנד, והוא עצמו הולנדי לא יהודי, לא נכתבו לו ערבי בסעיף הלאום, אז מה כן כותבים? אז סעיף הלאום לעולה שאיננו יהודי, וכאן אנחנו מדברים על שנות ה-50, שנות ה-60, ה-70, עד ממש אמצע שנות ה-80, אם אני לא טועה, שהיה קיים סעיף הלאום בתעודת הזהות, אנשים שעלו לארץ מתוקף חוק השבות, והם יהודים, נכתב להם בסעיף הלאום יהודי, זה פשוט. אבל מי שעלה בתוקף חוק השבות והם אינם יהודים, נכתב בסעיף הלאום שם המדינה שממנה עלו. למשל, אתה אזרח ישראלי, אבל אם אתה שייך ללאום המצרי, או הרוסי, או ההולנדי וכו'. עכשיו אנחנו חוזרים לאח דניאל, האיש שעליו אנחנו נתחיל לדבר. הוא באמת איש יוצא דופן. הוא נולד, יש לכם אותו בספר, בספר הכחול בעמוד 20, יש תמונה שלו. הוא נולד בשנת 1922 בפולין, והוא גדל בתור יהודי, יהודי ציונים, הורים ציונים, הלך לתנועת נוער ציונית, והוא גם חשב שהוא יעלה ארצה. אגב, זה דבר מדהים, כי כשהתחילה ככה, כשקמו המוסדות הציוניים, המוסדות הלאומיים בישראל ב-1936, כבר היינו מוכנים לגמרי לקבל מדינה. רק מה לעשות, העולם לא הסכים. אנחנו היינו תלויים בהצבעה באום, היה פה מנדט של הבריטים. והייתה ציפייה לעלייה המונית מאירופה, בהנחה שתקום פה מדינה. והם לא באו כי הם לא יכלו להגיע. השואה באמת, מהבחינה הזאת, אומרים שבזכותה קמה מדינה, אני חושבת שזה לא נכון, השואה פגעה מאוד מאוד מאוד, לא רק באנשים עצמם ובעם היהודי ובאסון ובצער, אלא גם במדינת ישראל פרופר, מבחינה אנושית. אבל, אז הוא היה אחד מהם, אחד מאותם אנשים שקיבלו חינוך יהודי ציוני ותכננו לעלות לארץ, הוא היה איש מאוד שקט. יש לי חבר, קולגה, שפגש אותו כשהוא עוד היה חי, וסיפר שהוא איש מאוד מאוד משעמם, אבל כנראה עם הרבה יוזמה וככה, למרות שלדבר איתו היה משעמם. והוא הצליח לרמות את הנאצים שהוא לא יהודי, והוא עבד כמתורגמן, ההורים שלו, הוא ידע שתי שפות בזכות ההורים שלו, פולנית וגרמנית, והוא יכול לתרגם. והוא עבד בתחנת המשטרה של גטו מיר, והוא פשוט ידע שהם הולכים להשמיד את הגטו, כלומר לקחת את כל האנשים שם להשמדה. וכשהוא שמע את זה, הוא פשוט החליט שהוא מציל את הגטו, הוא ניגש לנשקייה של המשטרה, וחילק נשק ליהודים. ומאז כמובן הנאצים רדפו אותו מאוד, והוא נמלט והוא ברח, והוא מצא מקום מסתור במנזר, והוא מספר, פעמיים אפילו הוא הצליח לברוח, והוא באמת איש מיוחד, ובמנזר הוא אומר שהייתה לו התגלות, שישו נגלה אליו. הוא פשוט היה לו ברור שישו נגלה אליו, והוא התחיל להאמין בדת הנוצרית, האמין בישו, וזהו, והוא התנצר. ואני מדגישה את זה, כי לפעמים יש טעות לחשוב שהוא תינוק שנשבע, נולד, בהורים שלו שמו אותו במנזר, זה לא, לא, הוא החליט, זה הוא בתור בן אדם בוגר, בגיל 22 או 24, משהו בטווח הזה, הוא קיבל על עצמו את הדת הנוצרית, בהחלטה שלו, או הייתה לו התגלות, ככה הוא חווה את זה. וזה חשוב להבין. אוקיי, עכשיו, האח דניאל, הוא הגיע לארץ, ועוד דבר, כשהוא התנצר, הוא הצטרף למסדר הקרמליטים כדי להגיע לארץ. הוא היה מעבר למסך הברזל, הוא חי בגוש הקומוניסטי, ולא היה אישור להגיע לארץ, אבל הוא ידע שאם הוא יהיה במנזר של הקרמליטים, שהוא ישתייך למסדר הזה, אז המרכז שלהם בארץ, ובגלל שהוא ציוני, בגלל שהוא יהודי ציוני, הוא הצטרף למסדר הקרמליטים כדי להגיע לישראל. וזאת הייתה הטענה שלו. אז הוא אמר, בסדר, התנצרתי, אבל אני יהודי. והוא טען שהוא שייך לעם היהודי, הוא מבקש לעלות ארצה כי הוא יהודי ציוני, יש לו אח בכפר סבא, אין לו עם אחר, זה לא שהוא פתאום משהו אחר, הוא תמיד היה יהודי והוא עדיין יהודי, זה לא השתנה,
והוא הציל את אחיו היהודים בגבורה, מתוך אחווה וערבות הדדית. כלומר, בכל נימי נפשו הוא קשור לעם הזה, וכאמור, יש לו אח גם כאן, שאח שלו לא התנצר, אבל הם אחים. והוא רוצה, מכל כך הרבה, אז הוא היה בסדר, אז יש כל כך הרבה חילונים. זה שהוא מאמין בישו הופך אותו ללא יהודי, זאת בעצם הטענה שלו. ולכן הוא ביקש שבסעיף הלאום יהיה רשום יהודי. וחשוב מאוד להבין את זה, כי אנשים טועים בזה כל הזמן. יש לנו פה שאלה קשה, שאלה מאוד מאוד גדולה. כי תעודת זהות ישראלית הוא היה מקבל, אין שאלה. אזרחות בוודאי, מי שנרדף על ידי הנאצים ועוד הציל את האחים שלו, גם חסידי אומות העולם מקבלים אזרחות, שהם בכלל לא מתיימרים, כלומר הם לא חושבים שהם יהודים. אין שאלה על קבלת אזרחות ישראלית בברכה ובאהבה ובשמחה. אבל הייתה לו דרישה שבאה אחרי אלבון מאוד גדול, שלא הסכימו לרשום שהוא יהודי. כשהוא הגיע, פקיד משרד הפנים לא הסכים לרשום שהוא יהודי, ועל זה הוא הגיש את הבג"ץ. חשוב להבין עוד דבר, שכשהוא הגיע, היו גלי עלייה מכל העולם. ובעיקר לגבי העלייה האירופית, אבל גם בעצם מכל מקום, איך תוכיח שאתה יהודי? איך תוכיחי שאת יהודייה? אוקיי? אנשים הגיעו בלי כלום. במסורת היהודית היה נהוג להביא את הכתובה של אמא. אם יש לאמא כתובה, אז ברור שמדובר פה שהילדה יהודיה או שהילד יהודי. איפה הכתובה של אמא עלתה באש באושוויץ? מה? אז פשוט ההחלטה הייתה של משרד הפנים, שכל מי שאומר בתום לב שהוא יהודי, זכאי לעלות. ואנשים פשוט עלו, כי אי אפשר היה להוכיח אחרת, והם כבר הפכו להם, באמת, היה בלתי אפשרי, גם מבחינה כמותית וגם מבחינה טכנית, לבדוק האם באמת הם נצר לעם היהודי או לא. העניין הוא שרופאייזן הזה, אוסוולד רופאייזן, הוא הגיע עם המדים שלי, עם הבגדים שלו של הנזיר. אז הוא מגיע עם צלב כזה גדול, לפקיד של משרד הפנים, אומר אני יהודי. עכשיו הוא מסתכל עליו, לא היה מוכן לחשוב שהוא יהודי. וזהו, אז הוא הגיש בגץ על העניין הזה, כי הוא טען שזה שהוא התנצר לא פוגע בזה שהוא יהודי. ועל זה הוא הגיש בגץ. כלומר, הוא ידע שהוא יקבל אזרחות ישראלית, אבל הוא רצה להיות שייך באמת. הוא רצה את הסעיף הזה בתעודת הזהות שיגיד שהוא יהודי, שבעצם המשמעות של זה היא הכרה. הכרה של העם היושב בציון שהוא חלק מהם. הוא ידע מה הוא עושה כשהוא מתנצר, הוא הבין את זה. הוא ידע שנצרות ויהדות כל הפרעות, הוא ידע, אבל ישו התגלה אליו, הוא עדיין יהודי. ולכן היה לו כל כך חשוב לקבל את ההכרה של העם היושב בציון שהוא יהודי. וכאמור, פקיד משרד הפנים לא הסכים. ואף אחד בדרך לא הסכים לרשום אותו כיהודי, כי הוא היה נוצרי עם צלב. ועל זה הוא הגיש את הבג"ץ. כלומר, הוא רצה שבסעיף הלאום יהיה כתוב יהודי. וזאת בעצם הייתה השאלה הגדולה שעליה הוא הגיש את הבג"ץ. מה שחשוב כאן, אני חוזרת על הדבר הזה, שבאמת הוא ידע את הכל, הוא ידע שיקבל אזרחות ישראלית, הוא ידע שהוא יהיה זכאי לכל הזכויות, לכל החובות, אבל הסירוב הזה של פקיד משרד הפנים, באמת היה מבחינתו אלבון מאוד מאוד גדול, ועל זה הוגש הבג"ץ. ועכשיו, יקרים, אני רוצה שאתם תשבו רגע, בתור, אפילו אתם לא חייבים לחשוב על עצמכם בתור שופטי בית המשפט העליון. מה אתם חושבים? מה אתם חושבים? אם אתם הייתם מקבלים את האדם הזה, האם הוא יהודי? זה שהוא אזרח ישראלי אין ספק. אוקיי, ברור שהוא יכול לגור, אבל אם הוא יהודי? זאת השאלה. אז בואו תחשבו על זה עכשיו.
אוקיי, טוב שחזרתם. אני מקווה שככה חשבתם על העניין הזה והבנתם שזה סבוך. זאת שאלה לא פשוטה. האם הוא יהודי? האם הוא לא יהודי? האם ברור שהוא נוצרי, אבל האם זה אומר שהוא יפסיק להיות יהודי? זאת שאלה מאוד מאוד גדולה. ונורא מבלבלת גם, באמת. כי זה המון המון דברים. הוא מצד אחד הציל את האחים שלו היהודים, הוא בא לגור בישראל, כי יש לו אח בכפר סבא, הוא ציוני. אז הוא מאמין, זה נורא נורא מבלבל. מצד שני, היהודים בדרך כלל לא היו נוצרים. מאוד מאוד מבלבל. וזאת שאלה, שאלה גדולה. ואני חושבת שהיום היא הייתה פחות קשה. כי היום יש קצת יותר גמישות בהכלה של ההשתייכות לציבור הזה הישראלי-יהודי. אבל אז זה לא היה כך. ותראו מה אמר השופט זילברג, ואני רוצה להתייחס לזה, כי, וכן להתייחס להבדל בין אז לבין היום, כי היום יש בינינו קהילות שכן מאמינות בישו, והן כן עדיין נחשבות לחלק מהציבור בישראל, אבל אז זה לא היה ככה, חלק מהציבור היהודי, אבל אז זה לא היה ככה. בואו תראו מה הוא אומר. אז השופט זילברג אמר ככה, הוא קודם כל עשה איזשהו חידוש, ואני חושבת שלמרות הפסיקה של זילברג בסוף שאנחנו נגיע אליה, המעשה האמיץ הזה שעשה אוסוולד רופאיזן חלחל לתודעה הישראלית. ותראו מה הוא אמר. הוא אמר שבעצם יש הבחנה, צריך להבחין ולהפריד בין הדת היהודית לבין ההשתייכות לעם היהודי. הוא טען שהם שני דברים שונים. והשופט זילברג הבין שזה מה שהוא מבקש לעשות, והוא פסק את פסיקתו על ידי שתי טענות מבריקות. אחת היסטורית ואחת חוקתית. ובואו תראו מה הוא אמר. אז השופט זילברג אמר ככה. הוא קודם כל נלך על העבר ההיסטורי. אז הוא אמר ככה, אך תניאל מבקש מאיתנו להעביר קו על המשמעות ההיסטורית של השם יהודי. אין אנו מנתקים עצמנו מהעבר ההיסטורי. זאת בעצם הטענה שלו. והוא אמר, לאורך ההיסטוריה, המשמעות ההיסטורית של השם יהודי ועבר ההיסטורי. אז למה הוא בעצם מתכוון באמירה הזאת? אנחנו יודעים שלאורך ההיסטוריה, מי שעזב את היהדות בדתו, עזב את היהדות גם בלאומו. ואני רוצה להוכיח את זה על ידי דוגמה. אם נגיד יש שני אחים, אחד ראובן, אחד שמעון, שחיו נגיד באיטליה או בצרפת לפני תהליך החילון. אוקיי, שאז רוב הציבור, גם היהודי, גם הנוצרי, גם המוסלמי, היו דתיים. ונניח שראובן, לא, נניח ששמעון נסע לאיזשהו טיול, לא היה בבית, וראובן נשאר, וראובן, היו פרעות, היו רדיפות של יהודים, והוא נאלץ להתנצר. והוא לא יכול היה לחזור בו, כי הוא כבר, זה הייתה תקופה ארוכה, הוא כבר רשם את הילדים לבתי ספר, הוא כבר התחיל ללכת לכנסייה ביום ראשון, וכששמעון חזר, הוא אח שלו, הוא אהב אותו, מחים, אבל... ונניח שבאמת לא הייתה בעיה, אוקיי? הם הסתדרו עם אוכל, ראובן היה נפגש עם שמעון, רק בבית של שמעון, כי שמעון שמר על כשרות וראובן כבר לא, אבל הילדים של ראובן והילדים של שמעון כבר היו פחות בקשר, כי לא היה להם חופש באותו זמן. החגים לא נפלו אחד על השני, לא, קריסמס מבחינת היהודים זה היום רגיל, פסח, אלה... הולכים לבית ספר, יש לפעמים זמנים שהם דומים, באמת קריסמס וחנוכה הם בזמן דומה, אבל לא זהה, ולא תמיד זהה, ובעיקר השינוי של לוח הזמנים, וגם האוכל, אי אפשר כל הזמן להארח בלי להתארח, מסובך. ואז אולי זה מחזיק דור אחד, אוקיי, דור אחד של הבני דודים, אבל זה הולך ומתרחק. ולכן טען השופט זילברג שלאורך ההיסטוריה, מי שיפסיק להיות יהודי בדתו, יפסיק להיות גם יהודי בלאומו, ולכן הוא אומר, מה זה הדבר הזה? אם אתה יהודי, אם אתה נוצרי, אתה כבר לא יהודי, גמרנו, אתה תוך דור אחד, אתה כבר לא תהיה יהודי, אז נכון שאתה כומר וממילא לא יהיה לך עוד דור או נזיר, אבל עדיין, כל החוקים הם תמיד כלליים, הם לא... פרסונליים לגבי הבן אדם הספציפי הזה, אז אני לא יכול לעשות החרגה רק לגבי מישהו שלא יעמיד צאצאים.
אז זאת הייתה טענה אחת שלו, והטענה השנייה שלו הייתה שבעצם יש שני חוקים שעוסקים בשאלה מי הוא יהודי במדינת ישראל, שני ערוצים. ערוץ אחד זה ערוץ של נישואין וגירושין, אוקיי? חוק נישואין וגירושין, והחוק הזה לגביו, רגע, אוקיי, לגבי חוק נישואין וגירושין, שם זה הגדרה הלכתית, אוקיי? ממש הלכתית, יהודי זה יהודי לפי הלכה, האמא שלו יהודיה וכו', או שהתגייר כהלכה או לא, שוב בימינו יש עכשיו יותר גמישות לעניין הזה, אבל לגבי האזרחות, ההגדרה היא אזרחית, האזרחים מחליטים. אז הוא בא ואומר, יהודי, אתה יכול להיות יהודי לעניין אחד ולא יהודי לעניין אחר. עכשיו, הוא ידע שלפי ההלכה, אח דניאל הוא יהודי, זה גם אתם למדתם או תלמדו בתוכנית שלנו, ישראל שחטא, אף על פי שחטא, ישראל הוא אין פה חוכמות, אתה לא מפסיק להיות יהודי, אתה יהודי חוטא, אם אתה מתחיל מפסיק לקיים מצוות, אבל אתה עדיין יהודי. עכשיו, השופט זילברג, הוא היה אדם שומר מצוות, הוא ידע את זה, אבל הוא היה שופט ברשות חילונית, ברשות של המדינה. אז הוא לא היה כפוף להלכה, והדבר השני שהוא עשה, הוא יצר הפרדה בין שתי מערכות חוקים, כאמור. אז קודם כל הוא אמר שלפי מערכת הנישואין והגירושין הוא יהודי, ואז הוא ידע שזה לפי ההלכה. כלומר, אם הוא אי פעם ירצה להתחתן, אז זה, הוא כן יצטרך להתחתן כיהודי, אבל, או לא להתחתן בארץ, אבל חוק השבות האזרחי זה חוק שהוא אזרחי, שהאזרחים מחליטים לגביו. והוא אומר שהאזרחים הם אלה שיחליטו מי הוא יהודי בהקשר לחוק זה. והוא טען אז שאם נשאל אדם ברחוב אם נוצרי הוא יהודי, התשובה תהיה לא. ולכן לפי חוק השבות שהוא חוק אזרחי, האח דניאל הוא כמובן אזרח ישראלי. אבל לא, יהודי. והוא אמר, אני פה מתוקף תפקידי כבית המשפט העליון של המדינה, לא של דיני משפחה. והמדינה אומרת, רוב האזרחים, אני אשאל אותם, האם נוצרי הוא יהודי? יגידו לי שלא. אז זאת הייתה הטענה המרכזית של השופט זילברג, שתי הטענות המרכזיות, כאמור, אחת היסטורית ואחת חוקתית. עכשיו, אז זילברג אומר ככה, לא הרי זה כהרי זה. שהמילה הרי סתם תקועה פה, זו שפה משפטית או תלמודית, הוא אומר, לא זה כמו זה. לא היהודי האמור בחוק השבות, כהרי היהודי האמור בחוק שיפוט בתי דין רבניים. ואגב, תתחילו להתרגל לשפה משפטית, יש בה המון ארמית והמון תוספות או תחלופים, אבל במקרה הזה באמת אפשר פשוט לוותר על המילה הזאת, והמשמעות תהיה זהה. אבל ככה הוא כתב. האחרון, כלומר, חוק שיפוט בתי דין רבניים, הוא דתי. כהוראה מוקצת לו בדיני ישראל, אבל הראשון של חוק השבות מובנו חילוני בהוראתו הרגילה בלשון בני אדם, ואני מוסיף ומדגיש כהוראתו הרגילה בפי היהודים, אוקיי? אז בדרך כלל תגיד, אם אומר, אני נוצרי, אז מה תגיד? תגיד, אני יהודי, אוקיי? אני בודהיסטי, אני יהודי. תגיד, אני פולני, אני ישראלי, זה שני דברים שונים. אז הוא אומר, נכון, אוקיי, אתה ישראלי, אבל אתה לא יהודי. חוזרת השאלה למקומה, מהי המשמעות הרגילה היהודית של השם יהודי, והאם הוא כולל גם יהודי שהתנצר? התשובה לשאלה הנ"ל היא לא, יהודי שהתנצר איננו נקרא יהודי. ואני חוזרת שוב על הדוגמה הזאת, אם מישהו אומר לך אני מוסלמי, אז תגיד אני יהודי, כלומר זה יהודי עונה על השאלה הדתית, ולכן אתה לא יכול להתחמק מזה שאם אתה נוצרי אתה לא עונה, אתה בהכרח לא יהודי. אז זאת הייתה הטענה של זילברג. ומה באמת עושים עם סעיף הלאום? עקרונית, היה צריך לכתוב בפולני, כי הוא היה אזרח פולין לפני שעלה ארצה. אבל כאמור, זה היה אז תקופה של הגוש הקומוניסטי, מי שעזב את פולין לא יכול היה לחזור, והם היו צריכים ממש לוותר על האזרחות. תבינו עד כמה הוא היה ציוני. הוא הבין שהוא מוותר על מולדתו הפולנית כדי להגיע למולדתו ישראל. ולכן כתב השופט זילברג, האח דניאל הוא בן בלי לאום, והמשבצת עליה מתנוססת הכותרת לאום, תישאר ריקה ובלתי ממולט. וזהו, והוא חי בארץ, והוא עוד הרבה מאוד שנים עם האחיינים שלו, עם המשפחה שלו, עד שהוא נפטר, ואני חושבת שהאלבון הצורב הזה לא עבר, אבל אני חושבת שזה מעניין, כי באמת הוא קבע כאן תקדים שזה אפשרי אנושית. להיות, אז הוא לא קיבל הכרה מהמדינה שהוא יהודי, אבל הוא כאדם אמר אני גם נוצרי וגם יהודי. זה מעניין. אז
המדינה לא הכירה בזה, אני לא יודעת איך הייתה מתייחסת לזה היום. אבל אין חוק הלאום, אז זה נפטר. נפטרה הבעיה. אוקיי, המעגלי השייכות של האח דניאל. אנחנו רואים שמעגל המשפחה, מה אתם אומרים? ברור. מעגל הערבות ההדדית, אין שאלה. מעגל המקום, הוא בוודאי יהודי לפי מעגל המקום. ועכשיו בואו נבחן שני מעגלים נוספים. מעגל אורחות חיים, האם הוא יהודי לפי מעגל אורחות החיים? התשובה היא כמובן שלא. כי הוא לא מקיים את אורח החיים היהודי הקלאסי, הוא לא חוגג את החגים, לא בונה סוכה. אבל מה עם מעגל הזיכרון? וכאן שוב יש טעות כל כך נפוצה, ולפני שאנחנו עונים עליה, אני רוצה שתחשבו בעצמכם. מה עם מעגל הזיכרון? האם לפי מעגל הזיכרון הוא יהודי או לא? ולפני שאנחנו נראה, אני רוצה שתנסו לחשוב על אם יש אדם ישראלי שהוא מומחה להיסטוריה הסינית. מומחה יודע את כל העבר, את כל ההווה, מכיר את כל המלחמות, יודע בעל פה שמות של שושלות, כל המנהיגי, כל הפוליטבירו של ההנהגה הסינית, הכל הוא יודע, של ההנהגה הסינית, הכל, באמת יודע הכל, מתמצא, הוא הופך לסיני? הוא זוכר הכל, הוא יודע הכל. האם הוא סיני? אז בואו ננסה לראות איך עונים לשאלה הזאת לגבי מעגל הזיכרון. אז מעגל הזיכרון הוא לא המעגל של... האח דניאל לא משתייך לעם היהודי לפי מעגל הזיכרון. כי מעגל הזיכרון מתייחס למה שאדם בוחר לעשות בפועל כדי לזכור. זה לא מה שאתה יודע. אוקיי, מעגל הזיכרון זה זיכרון פעיל, זה לא ידע. זה נורא נורא חשוב להבין את זה. מעגל הזיכרון איננו ידע, כאמור, אם מישהו שולט, היה לי מרצה באוניברסיטה, פרופסור שפרינצק, שלט מאוד בתרבות הסינית, אבל הוא לא סיני. אז זה מה שאתה עושה, הוא יהודי שחוקר סין. מרגע שהתנצר, האח דניאל איננו מציין את פסח, לא מתאבל על חורבן המקדש, ירושת הדורות שבה הוא מחפש דבר שיתאים לו, איננה ירושת הדורות היהודית, אלא ירושת הדורות הנוצרית. ולכן, מבחינת מעגל הזיכרון, האח דניאל איננו יהודי. אז אוקיי, אבל עדיין, הוא טוען שהוא יהודי בכל זאת, והשאלה היא האם הוא יהודי, זה באמת תלוי את מי שואלים. אם אח דניאל הוא יהודי, תלוי את מי שואלים, וזאת התשובה של דעת המיעוט באותו פסק דין. ודעת המיעוט הייתה של השופט כהן, שהיה איש מקסים במיוחד, השופט חיים כהן. מאוד מאוד מעניין, איש שלמד בישיבות, בתלמוד תורה, היה עילוי מאוד מאוד גדול. ואחרי השואה הוא הודיע שהוא לא מאמין באלוהים. ישעיהו ליבוביץ' אמר לו שהוא מעולם לא האמין בהשם, אלא הוא האמין בעזרת השם, ומאחר שאלוהים לא עזר, אז הוא הפסיק להאמין בו. כלומר, הוא ציפה שאלוהים יעבוד בשבילו. זאת הייתה הטענה של ליבוביץ' כלפי חיים כהן, שהפסיק להאמין באלוהים בעקבות השואה. כי הוא אמר, מה, אתה רוצה שאלוהים עובד בשבילך, אתה עובד בשבילו? שזאת טענה אחרת לצד. אבל השופט כהן, שכאמור היה איש של ידע, אבל אם כן מחשבה מאוד מאוד חופשית, ומבריקה והבנה דמוקרטית מאוד גדולה, הוא אמר ככה, רואה אני את החלטת הממשלה, כי אדם המצהיר בתום לב שהוא יהודי, יש לראותו יהודי לעניין חוק השבות. בהדר קנה מידה אובייקטיבי, הוא אומר, אף אחד, אין לנו שום דבר שכולנו נסכים עליו שזה הכרחי בשביל להיות יהודי, אוקיי? שחייבים ככה וככה, כי יש המון חילונים והמון דעות והמון תכונות והמון מעשים והמון מקורות. אין דבר אחד שכל היהודים מסכים עליו שזה בהכרח, אם מישהו לא עושה את זה, אז הוא לא יהודי. אז לכן אומר, אין ברירה, אלא להסתפק בקנה מידה הסובייקטיבי, כלומר, מה האדם אומר על עצמו, ולא משהו שהוא איזושהי אמת מידה קבועה לכולם. אתה לא יכול לקחת תבנית אובייקטיבית ולהגיד מי שנכנס לתבנית הזאת הוא יהודי. הוא אומר, לפעמים יש דברים שהם לא בתבנית והם עדיין נכונים, כי להיות יהודי, היו המון יהודים לאורך ההיסטוריה מכל מיני סוגים. ואז, לפי השופט כהן, לא הציבור יקבע מי הוא יהודי, אלא האדם בעצמו. אם הוא משכנע שאכן הוא מצהיר על עצמו בתום לב שהוא יהודי, ולא כדי לקבל טובות הנאה, יש לראותו כיהודי. אז מה אתם אומרים, לפי השופט כהן, האח דניאל הוא כן יהודי או לא יהודי? ואני מזכירה, הוא אומר על עצמו שהוא יהודי.
אם הוא אומר על עצמו בתום לב שהוא יהודי, אז הוא יהודי. זה מה שאומר על עצמו, זה מה שאומר כהן. אז מה לגבי האח דניאל? האח דניאל אומר, בוודאי, או השופט כהן אומר, בוודאי זה המקרה של האח דניאל. לא התווסף לו שום תועלת מזה שהוא יהודי, כי הוא ממילא אזרח. כל הסל קליטה וכל הדבר, הוא יקבל, זה לא משנה. זה שהוא יהודי לא מוסיף לו שום דבר. ולכן הוא אומר שהוא מעיד על עצמו בתור לב שהוא יהודי. אין לו שום דבר שהוא יקבל מזה, זה לא איזה טובת הנאה כלשהי. ולכן הוא יהודי. כלומר, השופט כהן בא ואומר, הוא אומר שהוא יהודי, מי אני אתווכח איתו? מה זה משנה? אפשר גם לחשוב בהקשר הזה על דנה אינטרנשיונל. אם אתם מכירים אותה, היא בעברה הייתה גבר, והיא עברה, היא תמיד הרגישה שהיא לא בגוף הנכון, ועברה ניתוח לשינוי מין והפכה לאישה. עכשיו, אם לא מכירים אותה, אם הולכים מבחינה אובייקטיבית, לוקחים לה דגימת דם, על כל הכרומוזומים שלה כתוב XY. XY, כל תא ותא בגוף שלה זה תא של גבר. היא טוענת שהיא אישה, מה אני אתווכח איתה? והאמת שמה אכפת לי? היא רוצה להיות אישה, שתהיה אישה, רוצה... העיקר שהיא תשלם מיסים, שתעמוד באדום. באמת, לא אכפת. כל אחד יגדיר את עצמו איך שבא לו. וכהן באמת דרש מהמדינה לקבל את זה. ואגב, אני באמת לא יודעת מה כתוב לדנה אינטרנשיונל בתעודת זהות, אם כתוב שם זכר או נקבה. זכר בטח כבר לא, אני לא יודעת. מעניין, שווה לב, זה מעניין. אבל באמת השופט כהן בא ואומר, הוא אומר שהוא יהודי, הוא לא עושה את זה בשביל לקבל, המדינה לא צריכה לתת לו כסף בגלל זה או משהו. מה אכפת לכם? הוא יהודי, הוא יהודי, כי הוא אומר את זה. כמו שדנה אינטרנשיונל היא אישה. היא תלך בכל מקום, היא קונה בגדים של נשים, היא הולכת לשירותים של נשים. אז אנחנו נגיד לה שהיא לא אישה. אז מה, אם בכל תא ותא כתוב XY, כל תא ותא היא גבר. אוקיי. אני רוצה לחזור קצת למקור של חוק השבות ולמשמעות שלו. בכלל, מה פתאום החוק הזה עלה, ואם הוא בכלל דמוקרטי, במדינה דמוקרטית, שככה קמנו. ואני חושבת שיש דבר שהציבור בישראל קצת שכח. בצד שמאל של השקף יש דבר ארור מאוד שנקרא הספר הלבן. הבריטים שלטו בארץ מתוקף בינלאומי. היה תוקף בינלאומי של חבר העמים שהכיר בכך שלבריטים יש מנדט לשלוט כאן. הם החליטו מי נכנס לארץ ומי לא נכנס לארץ. זאת הייתה החליטה של הבריטים. כי לא הייתה לנו מדינה, לא הייתה לנו מדינה. ואוניית המעפילים שאתם רואים כאן, הם... צריך להבין שהיו מעט מאוד כאלה, כי כל חברת אוניות ידעה שהאונייה הזאת לא תשרוד. ובכלל, כי מי הם שוגע לקחת אונייה של מעפילים יהודים שלא ייתנו להם להיכנס לישראל? הייתה מגבלה של 15,000 יהודים בשנה להיכנס לישראל. עכשיו נכנסו המון מכל מיני מקומות, אם הבריטים עלו על זה, צמצמו את העלייה. לא נתנו לאנשים להיכנס. אני יכולה להעיד על עצמי, הסבתא שלי שלחה לאחים של הסרטיפיקט עם אישור של הבריטים להיכנס לארץ, והם לא קיבלו אותם. ובאמת הגיעו לאושוויץ, וזהו. אני ראיתי את דפי העד שהיא מילאה. אז אם הייתה לנו מדינה קודם, ומה שהיה חסר, הדבר היחידי שהיה חסר כדי שתהיה לנו מדינה, היה פה יישוב מסודר כבר משנת 1936. זאת ההצבעה באום. אנחנו תלויים בהכרה של העולם. עד שבכ"ט בנובמבר 1947 לא הייתה הצבעה באום, שבה היה רוב לאנשים, למדינות שהצביעו בעד תום המנדט הבריטי והקמת מדינת ישראל, וגם מדינה ערבית, אבל זה לא ענייננו בשלב זה. הייתה הכרה בכך שתקום מדינת ישראל, לא קמה, לא הייתה מדינה, אוקיי? אנשים שהיו יהודים נרדפו להם לאן להגיע, בכל מקום שמו מכסות, האיטלקים העדיפו איטלקים, לא קיבלו יהודים פליטים מכל מיני מקומות. ולכן בא חוק השבות בעצם בשביל להציל אנשים, בא ואומר, אני יודע שיהודים, יש אנטישמיות נצחית, 2000 שנה רודפים את היהודים, לפעמים זה פחות גרוע, לפעמים זה מאוד גרוע, ואני חייב, זה עניין הומניטרי. כל יהודי בעולם צריך לדעת שיש לו מקום להגיע. ואגב, זה באמת החשיבות של רוב של יהודים במדינה דמוקרטית בישראל. כי אם לא יהיה, אם תושבי ישראל, אזרחי ישראל,
לכן אגב לא סיפחנו מעולם את הגדה המערבית, כי פשוט יש שם המון אנשים שהם לא מהעם היהודי. ולהחזיק דמוקרטיה שתחזיק את חוק השבות עם רוב יהודי זה בעייתי. אז זה בעצם העניין. כדי להציל אותנו מהמצב הזה, המצב הזה זה נורא. אנחנו חייבים מדינה, היהודים חייבים מדינה, כי אחרת באמת זה פליטות. אתה חייב מקום שיקלוט את היהודים. ואת כל מי שנרדף רק על זה שהוא יהודי, אנשים שומרי חוק, מכל בחינה אחרת. אוקיי. אז עכשיו אני רוצה לעבור באמת לשאלה הזאת, כי מצד אחד יש לנו פה איזושהי סתירה, והכותרת היא מה בין חוק השבות שנחקק ממש עם קום המדינה כדי לקבל יהודים ולהציל אותם גם לעתיד מפני אנטישמיות, לבין חוק הלאום שנחקק ממש 70 שנה אחרי קום המדינה. היה פה איזשהו תהליך אחר. אז קודם כל נראה, האם יש איזושהי סתירה לכאורה בין חוק השבות לבין ההצהרה, כי מדינת ישראל תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה. על פניו סתירה. אם יש שוויון, אז גם ערבים יכולים להגיע הנה, כלומר כולם יכולים להגיע הנה. וכאן יש משהו מאוד מיוחד לגבי חוק השבות. וגם לגבי מגילת העצמאות. שימו לב לניסוח. מדינת ישראל תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה. כלומר, כדי להגיע, להפוך להיות אזרח ישראלי, אתה, יש לך עדיפות אם אתה יהודי. אתה אפילו מתאזרח אוטומטית, אלא אם יש כל מיני חריגות. אבל בגדול, יהודים בכל מקום בעולם יכולים לבוא הנה ולהינצל. אבל ברגע שאתה אזרח, אין לך עדיפות. כלומר, גם אתה יהודי, גם אתה ערבי, אותם חובות, אותם זכויות. חשוב להבין את זה מאוד. אני רוצה ברשותכם לרוץ עד קדימה ולחזור אחורה. רגע, אוקיי. אני רוצה שתשימו לב, באף אחד מחוקי המדינה מעולם לא היה כתוב, למשל, שחרדים פטורים משירות ביטחון. אף פעם לא הייתה אפליה בין אזרחים בחוק. היו תבחינים מעשיים. היה כתוב, הוא לומד בישיבה באופן סדיר, בהיקף שלא יפחת מ-45 שעות בשבוע, למעט בתקופת חופשה שקבע השר. החוקים, כולל לגבי האזרחים, כלומר זה יכול להיות גם בשבילי, גם בשביל מוחמד. בפועל, כמובן, החוק הזה של תורתו אומנותו, הוא בפועל הוא רק לאברכים. אבל לא כתוב בשום מקום רק חרדים פטורים. לא, כתוב איך הם לומדים, מה הם צריכים לעשות כדי להיות פטורים משירות צבאי. או לחליפין, פטור של הערבים משירות בצהל. החוק אומר שכולם מחויבים להתגייס, כל מי שמגיע לגיל 18. אבל שר הביטחון יכול להחליט שלא לגייס חלק מהאזרחים. זה לא כתוב בחוק ערבים פטורים, לא כתוב בחוק חרדים פטורים, לא כתוב. יש שם, בחוק כתוב שמי שלומד כך וכך שעות, בכך וכך מקומות. כלומר, החוק הוא לקוני, הוא לא מדבר על ציבור. ושר הביטחון, מתוקף סמכותו, החליט באופן מסורתי לא לחייב ערבים בשירות בצהל. אבל הפטור לא היה מעוגן בחוק במילה ערבים. אוקיי? אז זה מאוד מאוד חשוב להבין את זה. אוקיי. אז נראה שחוק השבות באמת מעדיף יהודים בהתאזרחות במדינה, מכאן שאין שוויון. יהודים מועדפים על פני לא יהודים בהתאזרחות בישראל. וכאמור, יהודי גם כולל רבים שאינם יהודים, כפי שראינו בהתחלה. אבל ערבים לא, ובאמת להתאזרח, כלומר להפוך לאזרח, יש העדפה ליהודים, וראינו שיש לזה היגיון. כמו שאיטלקים יעדיפו איטלקים, כל עם באמת מעדיף את בני העם שלו בקבלה. אבל ברגע שנכנסת, אתה היה שוויון זכויות. לעומת זאת, חוק הלאום שנחקק, כי אני תמיד חושבת על זה, שבין חורבן בית ראשון לבניית בית שני היו 70 שנה של גלות. כאן המדינה התבססה על יסודות החירות הצדק והשלום וגם יסודות השוויון. ואחרי 70 שנה, כתוב פה ככה, המדינה רואה בפיתוח התיישבות יהודית ערך לאומי ותפעל על מנת לעודד ולהקם, לקדם הקמה וביסוס שלה. וחוק השבות איננו סותר את עקרון השוויון, ראינו, כי ברגע שאתה אזרח, החוקים הם אובייקטיביים, אבל סעיף זה בחוק הלאום כן סותר את זה, כי אם יהודייה תרצה להקים יישוב, היא תוכל לתבוע מהמדינה עזרה על בסיס חוק זה, תשתיות, תקציבים, למרות שאנחנו משלמים את אותם מיסים כמו ערבים. רק היא יהודיה, אבל אזרחית ערבייה שמשלמת מיסים בדיוק כמוה, תרצה להקים יישוב, היא לא תוכל להסתמך על החוק הזה. זאת אומרת שבניגוד לחוק השבות שלא חל על אזרחים, שברגע שאתה אזרח, כולם שווים בפני החוק,
תמיד היו אפליות בפועל, אבל לפחות חוקית היה איזשהו דבר שמתנסס שכולם שווים. חוק הלאום הפר את זה. חוק הלאום אומר, לא, יש העדפה ליהודים. משלמים את אותם, יש את אותם חובות כלפי החוק, אבל אין את אותם זכויות. ולראשונה, באופן שרירותי ולא על פי קריטריונים אובייקטיביים, אין לאזרחי המדינה, מישהו שהוא כבר אזרח, שוויון בפני החוק. יש העדפה לאזרחים יהודים. בכך חוק הלאום סותר את מגילת העצמאות שעליה מושתתת מדינת ישראל, ואילו חוק השבות איננו סותר אותה. אז אנחנו עברנו כאן תהליך ארוך, ובואו נסכם אותו. ההבדל, ראינו את ההבדל בין אזרחות במדינה לבין השתייכות לעם, של לאום יהודי מול תעודת זהות ישראלית. פגשנו איש מאוד יוצא דופן, את אח דניאל, אוסוולד רופאיזן. ראינו את הקשר בין להיות שייך לעם היהודי לבין להיות חלק או להאמין או להשתייך או קשר לדת היהודית. וראינו את ההבדל העמוק בין חוק השבות, שבאמת הוקם מטעמים הומניטריים להציל אנשים, וברגע שהתאזרחת היה שוויון זכויות, לבין חוק הלאום, שמדבר על אנשים שהם כבר אזרחים ומפלה ביניהם. אז זהו עד כאן, ובהצלחה לכם בלימודים וגם בתור אזרחים כשתגדלו.